תירס צהוב, תירס עגול, תירס מתוק, תירס. אפשר לנגוס בסיבובים, אפשר לנגוס גם בקווים, אפשר לנגוס בבלגן, אבל לא משנה כיצד, כי תמיד בסוף נשארים בפה תירסים קטנים. כן, תמיד בסוף נשארים בפה תירסים קטנים. תירס צהוב, תירס עגול, תירס מתוק, תירס. אפשר לנגוס בסיבובים, אפשר לנגוס גם בקווים, אפשר לנגוס בבלגן, אבל לא משנה כיצד, כי תמיד בסוף נשארים